מה כתוב לך בגב? זה השם שלי, נועה. כתוב שמה, אבנר. אבל אבא שלי אמר לי שזה השם שלי, נועה. תרמי אותו בחזרה. רחל, אני מוכרחה לצייר אותי. טוב, אז אני אגיד לך. הניירות והצבעים על השולחן. רחל, את ממש יודעת להיות כמו אמא. רועי, אח שלי הקטן, אז הוא כבר יודע להגיד מים, ועוד 8 ימים הם יבואו לקחת אותי, כי נשארו לי עוד 8 שוקולד טובלרון, והם נורא מתגעגעים אליי, ובמיוחד רועי הוא נורא מתגעגע אליי. ואולי מחר הוא יגיד אותי נועה. ואני מוכרחה לצייר אותי, כדי... אבל... אני אצייר אותי ונשלח את זה ללונדון, הם יגידו הנה נועה. תלכי כבר. תלכי כבר. יש שמה! אוצר מתאהב! דנו שומר כסף של המלך סודנן ארקמול! רחל, תנדבי לי! עוד פעם נוזל לך. מה? זה את יכולה ופיפי לא? כי זה לא עושה חיידקים, בפיפי כן! אבל מה אתם עושים לנו שמה? כל הזמן חורים בגן. זה אסור! אוצר 1! אוצר 2! אוצר 3! אוצר 4! רחל! אוצר! בואי נחליף בבגדים. מה? לא. שאני אהיה את, ואת תהיי אני. לא, לא צריך. אני לא אלך לך בחיית רחל. לא, זה אסור. בגדים זה רק למשפחה. זה לא סתם לאנשים מהרחוב. אבל פעם את תרשי לי? הם אף פעם לא ירשו לי. בגלל שאת עם הקינים וכל זה. אבל אם לך תהיה פעם קינים, בטח הם ירשו לך לבוא עליי פעם הביתה, לא? אבל הם לא מרשים שישנו אצלי בבית. לסבתא שלי קוראים צילה. זה שם של אשכנזים. הסבתא הזאתי היא מהמשפחה של אמא שלי. כל הדברים הרעים במשפחה שלנו זה רק בגלל המשפחה של אמא שלי. האחות הזאתי? היא גם בגלל המשפחה של אמא שלי. אבל היא, יש לה מקום כזה שזה טוב לה שמה. ותאמיני לי שזה עולה לנו כסף טוב מאוד. ואבא שלכם? הוא לא אוהב לנגוע בה בשביל שהוא לא יקבל את החדקים שלה. הוא לא מרשה לה להגדיל אותה בבית? אז רק ביום שבת אז כן. וביום חמישי הוא גם כזה מרשה לה? אבל תמיד היא בורחת משם. כמו בצוהר. לא, זה טוב לה שמה, ויש לה שם חברים, והם עושים לה שם כל מיני דברים. מרביצים לה? לא, הם עושים לה פיפי בטוסיק שלה, כי זה טוב לה שמה, ואז היא בוכה, והיא באה אלינו הביתה, והיא אומרת אותם לאמא ואבא שלי, ואז כולנו נכנסים לחדר של אמא ואבא שלי, וסוגרים את הדלת, והיא נשארת בחוץ, דופקת את הראש שלה בדלת. בגלל זה נהיה לה הראש גדול? רחל, בואי נחליף בבגדים. למה עוד לא התחלת לצייר? אני לא זוכרת איך הפרצוף שלי נראה. מה, אין לך דמיון? אני חושבת שאח שלי אבנר לקח את כל הדמיון אצלנו במשפחה. אז תקחי לו משהו בחזרה. אני לקחתי לו את כל האסתמה. אני לא לקחתי לאחר שלי כלום. ככה היא ניסה לבד. נו, עכשיו תפסיקי לדבר ותתחילי לעבוד. אני רוצה שמישהו ישחק איתי. יואבי, נעמה כבר לא קוראים. למה קלקלת את המשחק לכולם? נעמה פחדה שאתם לא תיקחו אותה בחזרה. אבל תמיד לוקחים בחזרה. אז למה פעם אבא ואמא של נעמה הם זרקו את החתול שלהם והם לא לקחו בחזרה? למה? כי הם אמרו שנעמה נבלדה להם והם שמו את החתול בחוץ בזבל והם לא הרשו לו לחזור והוא מחה להם. יואבי, אז בוא נשחק עוד משחק. לשחק דום שתיקה. מה, שאסור לזוז ולדבר? בכלל? ועד אז אסור לדבר ואסור לזוז? אפילו ממתים. לא, נעמה כבר יודעת שהיא לא אוהבת את המשחק הזה. אז אולי כן נשחק דום שתיקה
אבל היא שוב פעם תבכה ותצעק. אז רק שתיקה. רק שתיקה לא מעניין. אבל זה נעמה כן יכולה. יופי, תגיד לנעמה שתיקה. שתיקה. אתה רואה שלי נעמה ידע? ולמה אמרת קודם שאתה לא... שתיקה! יואבי, הוא יהיה החבר הכי טוב של נעמה. לא שתיקה? חופשי. וכשהאח הקטן של נעמה יצא לאמא של נעמה מהבטן, אז נעמה תהיה כבר גדולה, ואז היא תוכל לבחור איזה תוכנית שהיא רוצה. שתיקה! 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 לא יצא לך להגיד לנעמה שתיקה! אתה בעצמך שתיקה! אתה גם שתיקה! כמו מערה! אמרתי לכם כל הזמן שתפסיקו לחפור! וגם דלת יש שם בסוף! אז תראו את זה תכף ומיד! לא, זה כבר אי אפשר! זה פתאום נהיה חור גדול! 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 שנעמה תגיד לך את המילה הזאת שמפסיקה את הדור משתיקה? גמרנו. לא זה? הפסקנו. משוחרר, השתחררנו. טוב, אז ברווז. היפופם. חופשי זו המילה. ואותכם נריתי שקלקלתם לנו פה את הגן. איפה החוק שהוא מצא? שוחפה. אני אברח משם. לאן? למקום חדש ואני אהיה חדש. לבד? אני רק לבד. אתה לא יודע כלום! אני יכול הכל. אתה יכול לאכול חול? אם אני רוצה. ולשתות שטינה. אתה יכול? שטינה של מי? אז שלי. שלך? אני אעשה בסיר ואתה... תעשי. אני אעשה. תעשי. אני אעשה בשירותים שלא תראו לי. עכשיו, כשאבא שלי במילואים, אז אני הגבר בבית. אני כל הזמן ככה. אתה אין לך בכלל. מה העבודה של אבא שלך? הייתה לו פירמה וקראו אותה חיים ציווחים. אבל אמרת כל הזמן שהוא נסע ממך רחוק. כן, עכשיו היא של הדוד שלי וקוראים אותה משה קונה הכל. ומה אמא שלך? היא עכשיו גם של משה קונה הכל שקנה עכשיו. מה את עשית? יפעתי, תראי איזה תינוק אני עשיתי לך. לא ככה עושים תינוק. צריך להתחבק חזק עם כל הגוף. כמו אבא שלי ואמא שלך. הם לא! כן, אני ראיתי אפילו שהוא הביא אותי לכם. מה, הם חברים? קח אותה לשמיים. סתם את אומרת לא! הוא אמר לה שהוא ייקח אותה לשני כוכבים, אבל היא רק ל3 כוכבים מסכימה לו. תשתה. אני לא מגעיל אותי כלום. גם אני לא. אני אפילו עם אבא שלי, אז אני אוכלת איתו ביחד סרטנים. גם אמא שלך? אמא שלי איזה צמחונית. שתה.
איתי הביתה? נכון שסתם אמרת על אמא שלי ואבא שלך? איתמר, תפסיק להרביץ לה! אנחנו רק משחקים! דנוש, מה בנית? זה התינוק של אמא של יפעת. תינוק? מה, אין לכם תינוק? מותר לגעת בו? אבל תיזהרי. יש פה ריח של פיפי. זה התינוק עשה! איך קוראים לו? אני עוד לא נתנתי לו שם. אולי נקרא לו, אולי בובו טוב? בובו. הוא יהיה חבר שלי והוא גם ידע להגיד את השם שלי, נועה. עכשיו אני אלך לנערה שלי ואני אביא את האוצר. בובו טוב, בובו חמור, בובו זה בובו חמור של דנוש! דנוש! בובו! בובו, מה קרה לו? זה יפעת החליאה אותו! יפעת! יפעת! זה היה תמחון, אבל כבר נתתי לו שם, בוא נשחק בובות. מה זה? זה שאח שלי אבנר המציא לי בשביל שאני לא אפריע לו, שעושים לי ככה בגב ואני רובוט ואני הולכת ככה ישר ורק אם אתה אומר לי אז אני יכולה ללכת או לא להסתובב ולבד אני לא יכולה כי אני רובוט. אז מה צריך לעשות? בגב. תלכי. דנוש, זה היה סתם חול. עכשיו תגיד לרובוט שלך להסתובב. יפעת עשתה את זה? דנוש, תגיד לרובוט שלך להסתובב כי לבד רובוט לא יכול. תסתובב! יפעת! איפה את? יפעת! אני לא פה. מה עשית? מה עשית? דנוש, תגיד לרובוט שלך להסתובב כבר! לאן נועה הולכת? למה? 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 אבא שלך, שהוא בא אלינו, הוא אף פעם לא משחק גם עם אבא שלי. זה משקר! אני אמרתי לאבא שלי, למה בא אליכם? דנוש, תגיד לרובוט שלך להסתובב. תראו למה הולכת למקום של החושך! אז היום, אני לא רוצה שתבוא אלינו לראות פרפר נחמד. למה? כי אתה הרסת לי את התינוק שלי. דנוש, תציל אותה! אף אחד כבר לא שומר עליי יותר. נועה! נועה! איך קרה בסוף היום? נועה נעלמה פתאום. ההורים שלה בלונדון, כי עליה בכלל לא חשבו. ועכשיו שלום אומרים, ואל ההורים חוזרים, ואותה בכלל לא זוכרים. בהתחלה צמצמנו לבד זה היה...
יואבי, נכון, אתמול אחרי שאני הלכתי מהגן, אז דנוש כן הלך עם מישהו הביתה? בטח, בסוף אמא של דנוש הזיקן זכרה לקחת מישהו מהגן אתמול. ענתי? רק דנוש שעשה את החור שאסור, אני אמרתי לו כל הזמן שאסור. ענתי, תראי מה עשיתי לך, ענתי. רק דנוש שעשה את החור שאסור, אני כל הזמן אמרתי לו. בשבילי אבל לא! זה בשביל האפרוח של ענתי, בשביל רמבו עשיתי, בשביל שיהיה לו איפה לגור, וגם ציירתי לו ציור של תרנגול, בשביל שהוא ידע איך להיות שהוא יהיה גדול. וזה הכל אני עשיתי לה לבד, מתנה. מה, אבל נועם ודנוש בכלל גם עוד לא באו. אבל נועה, היא בטח יצאה משם, בטח אתמול, לא? טוב, עכשיו תנקי לי את האף. אבל נועה, היא לא נשארה שם אתמול בלילה, ואם היא נשארה ויש שם כל מיני אנשים רעים שיעשו לה כל מיני דברים רעים, נכון יואבי? אבל אני הייתי רק העוזר של דנוש. אבל אתה עכשיו צריך ללכת ולזכור שם את החור. אני לא נכון. מה זאת אומרת אתה לא נכון? אבל זה אתה עשית את החור הזה. אבל דנוש הוא עשה יותר. אבל אתה עכשיו צריך לזכור. אבל אם יש שם מישהו, אז מה? וכולם חלצת. זה נועה שמה בפנים. אם אתם תגידו לי להיכנס פנימה, אני אבלע את זה! זה סוכריה קסמים זה! לא נכון, אבל גם אם בולים ומבקשים, אז כן מקבלים! אני ורחל נכניס אותך פנימה. רחל, אני לא יכול שם לבד! מה גילי אוכל לי שם? גילי, מה אתה אוכל? זה הסוכריה קסמים שלי, שאני אבלע ואני אבקש לי בקשה! זה סתם אבן. אני לא זוכר מה אני צריך לבקש! אז אני אגיד לך, אני אבקש. לא, תגיד אותי, אני יותר צריך. רחל, תגידי לי מה לבקש! טוב, תבקש. אני יותר חשוב. תבקש שהאחות שלי, שביום שבת, שהיא לא תבוא אלינו גם ביום שבת. אני יכול עוד? לא, זה סוכריה שלי עכשיו ואני צריך לבקש. שאני אשרוף הכל השומנים שלי. רק תבקש שאבא שלי יבוא אליי עוד הפעם בלילה בחלום. תפסיקו לבקש, זה סתם אבן. רציתי גם להגיד שבסוף אז אבא שלי שהוא לא ימות ביום ראשון כי הוא לא יסכים להם שיוציאו לו הכל הדם שלו וגם עוד שאני אהיה דנוש ושנועה תחזור. למה רוצה להישאר ילדה ותמיד
אז לך תעשה. אני רוצה, אני רוצה, אני רוצה, אני רוצה, רוצה, שכל המשאלות יתקיימו. חכי לי, שגם אני אבקש. אני עוד לא יכול לבלוע אותה. אבל אנחנו כבר ביקשנו! אבל אני צריך עוד ללקק אותה! אם אתה לא תבלע, אני ואיתמר נכניס אותך פנימה! אני אבלע! היא עוד לא יכולה לעשות סמים! איתכם ימים אני ליקקתי אותה מהפה שלי וזה עוד לא מספיק לה! זה אני סתם מצאתי, אבל אבא שלך, הוא לא באמת אצלכם אבא שלך, לא? הוא לא אצלנו, אבא שלי. נו, לך כבר! אולי פעם ההורים שלך יסכימו שאני אבוא לישון אצלכם. הם לא מרשים שישבו אצלי בבית, והודעת בגלל הקינים וכל זה. אבא שלך, הוא לא באמת חזר, נכון? בחיי אלוהים שלו. שאני אספר לך את כל הדברים הרעים שהוא עושה לי? שאני אספר לך? כן. אז בואו נחליף בבגדים. אבל אסור לי. ואיך שסבתא שלי מרביצה לי עם הברזל של החגורה שלו, שאני אספר לך? אז בואו נחליף. אבל אסור לי. אבל הוא עוד לא נפלט לה! זה הייתה כזה של העולם, ומישהו יפול משם. בכלל לא נכון שהם שמו לה סרט בראש בשביל שהיא תושבים תינוקת. אני אקפוץ משם, ומישהו יתפוס אותי עם הידיים. בכלל היא לא נבלדה להם. מה, נולדה לך אחות נעמה? מה פתאום? אבא של נעמה הוא סתם שיקר שהוא אמר שהתינוקת החדשה צריכה לשתות מהציצי של אמא? ולקחו אותך לראות אותה? לא. נעמה נשארה לבד. ובכלל, אבא של נעמה, הוא בכלל גם לא נתן לנעמה נשיקה בבוקר כשהוא הלך לגן. מהגן. רוצה שאני אתן לך? את לא מפחדת? לא, כי איתמר בכלל לא מרביץ לנעמה, נכון? אני לא יודע, אולי. תעשי ככה.
שאת רוצה? בטח! אתה אפילו רוצה לראות? עכשיו את נראית ממש כמו אחות שלך.